מבצע וואוי סופר סמארט. קונים וואוי מהדגמים המשתתפים במבצע ומקבלים עד 300 שקלים מתנה. הזיכוי בהתאם לדגם המיועד ולמימוש מיידי בחנות. להשיג גם באייבורי. בתוקף עד 5 בנובמבר. כפוף לתקנון באתר וואוי. וואוי, make it possible. זה משהו, והבנתי שאני בפיימרק. אומייגאד. כן, זה מושך לשם כמו... תגיד לי, אני הבן אדם היחידי, ואני גיי, ולא הייתי בפריימרק מעולם, מה זה אומר עליי? בליי? עזוב את זה, עזוב את זה, נדב, טראבלוס לקח אותי ל...